בכלל, חלי, היה לך שבוע אופנתי. נכון. הייתי גם בצילומי הקמפיין של דלתא, חברה להלבשה תחתונה, שמובילה אותו נינט. אם ציפיתם לראות אותה בחזייה ותחתונים, זהו שלא, תשכחו מזה. עושים איזה שיתוף פעולה ש... כאילו בעיניי זה הוא נורא מגניב, כי הם כל כך הולכים איתי בראש, אנחנו כאילו כן רוצים לקחת את זה למקום שהוא אחר. או עם בוקסר, גברי כזה חמוד, או עם גופייה כזאת גברית חמודה. אני כל פעם מסגרת בשאלות ששאלו אותי לפני 10 שנים, איפה תהיי 10 שנים מהיום. ואני ממש מודה על המקום שאני נמצאת בו, נורא כיף לי.